עין רעה קיימת מאז בריאת העולם ומוזכרת באין ספור מקומות בתורה. בספר מהמדבר כתוב למשל, עיני האנשים ההם תנקר לא נעלה. הרחיבו על כך כל אנשי הקבלה הקדמונים כולל הרמב"ם. הם קבעו כי צמח הרוטה הנקרא פיגם מצוי הוא הצמח המדויק והחזק ביותר לביטול עין רעה. לאחר שבדקתי וחקרתי לעומק, נוכחתי לראות בהשפעתו החזקה מאוד לשמירה והגנה מפני עין הרע של צמח הרוטה, גם במקרים קשים מאוד. אורות לטיהור זה מוצר מדהים שאני לא יכולה לזוז בלי אדם. הוא כל הזמן בתיק שלי, הוא מתאר אותי, הוא נותן לי כוח, הוא מחזק אותי. שיש לי מועקה, שיש לי חרדה, אני תמיד שמה אותו עליי, ותוך שנייה הוא פועל ועוזר לי. הרוטה לטיהור אצלי באופן קבוע בתיק, אני לא מזיזה את זה ממני, לא נותנת לאף אחד, יש לי תחושת ביטחון. החיים שלי השתנו מאז שאני הכרתי את המוצר המדהים הזה. רוטה, אנרגיה חיובית לחדר. מאז שרק השתמשנו בדבר הזה, רק דברים טובים קורים לנו. ממליץ לכולם, בחום ובאהבה, אם אתם רוצים לעבור את השירות כמו שצריך, המלצה שלי, שתמשו ברוטה. אני בין היתר מעצבת תכשיטים. מאז שאני משתמשת, אני אומרת בוודאות, זה עוזר לי למכור תכשיטים, זה עוזר לי בהשראה אינסופית לעצב תכשיטים. אני פשוט מאושרת, אני ממליצה להשתמש בזה, זה ממש עובד בוודאות. מניסיון שלי נכנסות אליי לקוחות שמשתמשות במוצר וטוענות שראו פלאים וניסים. אני ממליצה לכם לרכוש את המוצר כי הוא פשוט נהדר. מבחנים, דייטים, כל משהו, פגישה חשובה שמלחיצה או מפחידה, כל פעם הייתי מרססת, וזה פשוט שינה לי את החיים. זה מוצר שכל אחד חייב שיהיה אצלו. הייתי ממש חסרת ביטחון, לא רוצה לעשות שום דבר, לא רוצה לשנות עבודה, לא רוצה לשנות כלום בחיים. וזה פתח לי את כל הערוצים הנכונים. ברוך השם מצאתי עבודה חדשה נהדרת, וההרגשה שלי השתפרה מאוד מאוד. רוטה לטיהור, תגלית עולמית חדשה, בעלת נוסחה שמורה לטיהור חזק ועוצמתי של אנרגיה שלילית. אם גם אתם מרגישים איזושהי מועקה, איזשהו פחד, חוסר ביטחון, אתם צריכים תעוזה, אתם צריכים להרגיש טוב עם המון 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 חיוניות, אני ממליצה בחום רב על רוטה לטיהור. המוצר הזה יש לו השפעה מיידית. הוא מצוין לפני אירועים משפחתיים, לפני שאנשים מגיעים אליכם הביתה, בסביבת עבודה, לפני פגישות חשובות, לפני דייטים, לפני שאתם נכנסים למקומות שיש המון המון אנשים. המוצר מטהר, זה בדוק.